אבו פאני כבש את הרביעי בשבוע שעבר, עכשיו מעביר את הכדור לגולדברג, והנה הרביעי, בטח הרביעי, 4-0 מכבי חיפה, וזה היה כל כך פשוט, וזה פיירו שנועץ עוד מסמר ברשת של אפולוני מסול, חגיגה גדולה. ומי בישל? מי בישל? תערבו את חזיזה ותנו לפיירו, למה פיירו רעב, אז פיירו אחרי שהוא רעב, הוא אוכל. בואו נראה את זה קורה, איך חזיזה פשוט שואל את פיירו, איפה אתה? אתה פה? ופיירו עונה לו. כן, אני פה. פה. הנה, 4-0, מכבי חיפה. חגיגה גדולה בסמי עופר. ברק בחר לא היה יכול לבקש יותר. עכשיו אפשר להיות רגועים. פיירו! אי אפשר בלי שער של פיירו, ועכשיו הוא גם מסיים. לא, הוא לא מסיים, מי עורב?